היי, אז אני הולך לדבר איתכם על design patterns. ו-design patterns, אתם יודעים למה? אוקיי? לפני שאני אתחיל, קצת על עצמי, למי שלא מכיר אותי. אני כמעט 20 שנה ב-C++. שפה הראשונה שלי לא הייתה C++, הייתה פורטרן, אחר כך פסקל. כלומר, גדלתי על דברים שהם לא C, המוח שלי לא נדפק. ו-C, מגע ראשון עם C באמצע, סוף שנות ה-80 אפשר להגיד, ואז גם C++, שהייתה שפה מאוד מאוד מבורדקת, הייתי אומר, אבל היה אדיטור טוב, טורבו C, למי שזוכר, מי עבד עם טורבו C? יפה, כאילו אני רואה משהו כמו 30 איש. וזה לא עשה עליי רושם טוב, C. C++. C, האמת, הייתה, עשה עליי רושם די טוב. שפה קטנה, אפשר ללמוד אותה ביומיים, ספר הלבן, וזהו. C++, בלגן שלם. אין לך סטרינג, אתה צריך לנהל אותו לבד, עד שמגיעים לשנת 98, אבל עד שמגיעים לשנת 98, כבר יש את ג'אווה, אוקיי? והעולם הולך ונהיה יותר דברים שהם לא, מבחינתי, שהם לא C++. אני המשכתי C++ עד 2004 בערך, אוקיי? ואז נכנס חורף קר מבחינתי, כאילו פחות C++, ואני חושב שזה גם מצב שאר המפתחים, שאר השוק. יותר ג'אווה, יותר C#, יותר דברים מגניבים, יותר דברים שמתקדמים עם הזמן, ו-C++ נראה שהיא דורכת במקום, עומדת ולא מתקדמת. רוצים לעשות דברים ואתה נאבק מול השפה. או שאתה צריך להיות מתכנת מגיה שחורה, אוקיי? עם טמפלט מטה פרוגרמינג, מאוד נחמד, אוקיי? אני אפילו ניסיתי את הטכניקה הזאת על, אני מלמד בבוטקאמפ, כאילו בוגרים של מדעים מדויקים, ועושים להם הסבה ל-C++. אז פעמיים בשנה אני עושה את החלק של Advanced C++, ופעם אחת ניסיתי את זה עליהם, אוקיי? פגשתי מישהו מהם היום, והוא אומר שזה היה מגניב, והוא ניסה לעשות את זה בעבודה, וכמעט הרגו אותו. אני מבין אותם, אוקיי? אז, design patterns זה מושג שכאילו, אני חושב שזכה להרבה תהודה בגלל מתכנתי ג'אווה, ולא בגלל שום דבר אחר. למרות שהספר הראשון שנכתב, נכתב עם דוגמאות של C++ ב-94. אבל מה לעשות, 94 C++ זה לא C++ של היום. בטח לא של 2003 אפילו, אוקיי? ואני חושב שיש הזדמנות פז לחזור ולעשות רוויזיה על ה-design patterns, לשכלל אותם ל-C++ מודרני של 17-20, זה כאילו אולי C++ פוסט-מודרן, וזה מודרן C++ של 2003, זה היה אירוע משמעותי, אוקיי? למרות שאנחנו מוצאים את עצמנו נאבקים עם השפה לפעמים, ועדיין אין לנו דברים ש... נסתכל לשכן, ג'אווה ו-C#, יש להם async await, יש להם executors, אם זה בג'אווה, כאילו כל רוטין, אז אנחנו נחכה ל-2023, אוקיי? אבל יכול להיות ששווה לנו לחכות, כי אנחנו נקבל את הגרסה היותר טובה מ-async await של C#, ובג'אווה עדיין אין, אז בסדר, יש להם executors, אז אין להם בדיוק async await. אז design patterns בעצם זה תבניות, ולפני שאנחנו לומדים תבניות כדאי לנו ללמוד כללים, אוקיי? אז יש שני כללים שאותי, אני old fashion כזה, אוקיי? שני כללים שמנחים אותי בהנדסת תוכנה, אוקיי? הם משנים משנות ה-70. אחד זה ה-encapsulation of information hiding של דוד פרנס, והשני זה separation of concerns. זה השמות שאני מכיר, על זה גדלתי, אוקיי? אתמול הייתי ב-Lightning Talk מעניין על סוליד, אוקיי? וסוליד זה האינקרנשן המודרני של העסק הזה. מבחינתי, האמת, אני תמיד הסתכלתי על ה-L בסוליד, כאילו, תראו את ההגדרה שלו. מדבר על covariance ו-contravariance, וכאילו, יותר מדי science, כאילו, computer science-y כזה, אוקיי? מה שהקומפיילר אפילו לא יכול לבדוק, הוא יכול לבדוק את זה חלקית. על ה-substitution principle, אוקיי? הוא יכול לבדוק סינטקס, שאתה עומד בתנאים מסוימים, אבל מעבר לזה יש חוזה שאתה צריך לעמוד בו, חוזה סימנטי.
C++ אין לנו אפשרות לבדוק את זה. אוקיי? והדבר הכי חשוב מסולד זה ה-S. אוקיי? לדעתי. השאר הדברים נגזרים מזה. עכשיו, אם אנחנו נבחן את ה-Design Pattern, אז אנחנו נראה שבעצם זה רצפטים, recipes לפתרון בעיות מוכרות. זה כאילו שאתה מחר תלך לעבודה, אתה תראה את הבעיה הזאת בדיוק בשטח, ואז יש לך תשלוף, הנה הפתרון. אוקיי? עכשיו, זה קורה, אבל לדעתי זה קורה פחות ממה שהיינו רוצים. והגישה שלי לדיזיין פאטרנס היא שזה כלי שכדאי להכיר אותו. זה יותר בלופרינט, וכמו כל תוכנית במפגש עם המציאות היא תשתנה, אבל אתה תלמד מהדיזיין פאטרנס את השיטות, את הדברים הטובים, את הפיטפולס, איך אפשר לעשות את זה טוב, איך אפשר לעשות את זה פחות טוב, להיזהר מזה. ואז אתה כמתכנת או כארכיטקט או כמפתח, אתה תבחר את השיטות, במקום להמציא את הגלגלים מחדש ולפעמים להמציא אותם בצורה לא נכונה, אתה, יש לך ספר רפרנס, מה שנקרא. הבעיה שלנו שהרפרנס שלנו הוא ישן, אוקיי? הוא ישן, אני מדלק כאן על כמה שקפים, אוקיי? הוא ישן מהבחינה הזאת ש... 94, כמו שאמרתי, C++, זה לא אותו C++ כמו היום. כתוב ב-C++, אם אני פותח את הספר הזה עוד פעם היום, אני כאילו לא מסוגל לקרוא את זה, כי אתה רואה שם דברים שהם בגדר של דברים איומים. אני לא שופט אותו במונחים של היום, צריך לשפוט אותו במונחים של אז. ואז הוא היה די פורץ דרך להביא design patterns מהספר של הארכיטקטים האמיתיים שבונים בניינים, אוקיי? והם עשו קטלוג של כמה design patterns. אז אני חושב שהגיע הזמן לעשות upgrade לדיזיין פאטרנס האלה, להביא אותם לעידן המודרני, להתאים אותם ל-C++. C++ היום היא שפה חדשה, היא שפה שמאפשרת לתכנות פונקציונלית, תכנות גנרי, גם object-oriented, גם לא object-oriented, וכמה מכם שונאים object-oriented? אפשר להגיד שונאים, להרים את היד, לא להתבייש. אוקיי? יופי שמעט אנשים, אני שמח. אוקיי? כי אני חושב שכל הדוגמאות שמראים, אני שונא C++, object-oriented, ואז מביאים דוגמת object-oriented לא טובה, שהיא לא מוצלחת, ועל זה בונים את הטיעון. אוקיי? אוקיי, אנחנו לא נעבור על כל ה-design patterns, אני לקחתי 2.5 design patterns, ואנחנו נתמקד בהם היום. אוקיי? זה הקטלוג למי שמכיר אותו, מה שנקרא the sacred elements of the faith, וכמובן, צריך לפקפק בכל אמונה. לא לקחת תורה מסיני, אלא לא להגיד, אוקיי, זה לא מתאים לי, יאללה זרוק, שאנשי ג'אווה יתעסקו עם זה. אוקיי? כי הרבה קרה. אנחנו כבר אחרי 6 סטנדרטים של C++. אנחנו יותר חכמים, יש הרבה מומחים שמצאו והמציאו דרכים יותר מתוחכמות, או יותר פשוטות, לעבוד עם השפה. אוקיי? אנחנו גם מסתכלים מה עשו בג'אווה, ב-C#. ובקוטלין, שפות אחרות, אפילו מה עשו בהסקל למשל. ואני חושב שכל מי שנמצא באיזו קומיטי מסתכל והוא פוזל ואומר, זה נראה טוב, כדאי לנו. אולי כדאי לנו ואנחנו לא יודעים לעשות את זה בינתיים בצורה טובה, אז אנחנו לא נמהר, אנחנו נעשה את זה בצורה איטית, רגועה, כמה שיותר מושלמת. בינתיים אנחנו מחכים, אוקיי? אבל בינתיים מצטבר די הרבה body of knowledge שאנחנו יכולים לנצל. אוקיי. אז זה ג'נריק. אז אני חששתי, האמת, כשהגשתי את ההצעה לסשן, כאילו, design patterns, really? מי רוצה לשמוע על design patterns היום? אוקיי. לדעתי, design patterns הפך ב-20 שנה האחרונות, או 10 שנים האחרונות, לאופיום של ההמונים. אוקיי. מרקס, כן? סליחה? אני חושב, יצא לי הרבה לעבוד עם אנשי ג'אווה, אוקיי? אני לא מזלזל, כאילו, פשוט יש כמויות של אנשי ג'אווה, אין לנו סיכוי, אנחנו מיעוט של C++ לעומת אנשי ג'אווה, והם קובעים את הטון, אוקיי? אז כשהם אומרים object oriented טוב או לא טוב, אז הם, יש להם יותר ווליום. אוקיי? כשהם אומרים design patterns בסדר, או design patterns חייבים או לא חייבים,
אוקיי? לא רוצים סינגלטון, כן רוצים סינגלטון. אבל זה כאילו, סתם בחרתי אותה, אפשר לבחור גם אנשים שעובדים בצורה אחרת. אני חושב, האמת, שזה הפלסיבו, לא ה-drug of choice, אוקיי, של ההמונים. זה הפלסיבו. אתם תקח את הספר, תיישם אותו as is, אתה טיפול לכמה דברים לא טובים. אבל זה לא quotation שלי, זה במקור זה של האוס. התגנב לי כאן strategy. אני לא יודע למה התגנב לי כאן strategy, אבל אני אדלג עליו. אוקיי. בוא נסתכל על observer pattern. אוקיי? Observer pattern הוא pattern די פשוט, שמאפשר לי בעצם לצפות על מקור אירועים, וכשיש שינוי, אני אקבל חיווי. במקום כל פעם לעשות פולינג וכולי וכולי, אני לא צריך להסביר את זה. כמה מכם מכירים את טרקובסקי? מכירים. 15, יופי. אוקיי. אז מה האינטנט ב-Observer Design Pattern? יש לי בעצם concrete subject, זה ה-UML diagram הסטנדרטי המוכר, אוקיי? תפתח את הספר, ויקיפדיה, whatever, זה מה שאתה תמצא שם. גנג אוף, whatever, כן. אוקיי. אז יש לי את ה-concrete subject. ה-concrete subject זה המקור של השינויים שאני רוצה לצפות עליו. הוא צריך לממש interface, שמאפשר לי לעשות attach, detach, לרשום את עצמי כמעוניין לקבל חיוויים, לבטל את הרישום, ויש לי observer. וה-observer חייב לממש אינטרפייס שדרכו יקבל את החיוויים, הוא יקבל קריאה לפונקציה update שלו, והוא חופשי לעשות בפונקציה update מה שבא לו, אוקיי? אז זה המימוש הסטנדרטי שיש בספר, ואנחנו נראה, תראו, איך כותבים את זה בקוד? טריוויאלי, אוקיי? אז הנה יש לי, זה slideware, אוקיי? אז זה struct לפעמים במקום class, לא בטוח שזה תמיד מתקמפל, אוקיי? אולי יש שגיאות כתיב, סינטקס, אז יש לי קלאס observer, אוקיי? שיש לו את הפונקציה update, ואני כאן עושה שלושה אספקטים של observation על איזשהו target. והנה הסאבג'קט. הסאבג'קט שלי מכיל פונקציה protected של notify, שאני דרכה יידע את המאזינים, אני מחזיק איזשהו map, אוקיי? או איזשהו container שמחזיק את ref, כאילו את הקולבקים בעצם, לכל ה... אובזרברים שאני רוצה לעדכן, אוקיי? אז אני יכול להחזיק map לפי aspect מול set או whatever container אחר שאתם רוצים. ב-attach אני אוסיף, ב-detach אני אחפש אני יוציא. וב-notify אני אעשה איתרציה ואני יודע את כולם. אוקיי? אז יש לי כאן humidity sensor, air conditioner הוא אובזרבר, אחד הוא subject, השני הוא observer, ה-observer רוצה להקשיב, אז הוא ממש את הפונקציה update, ואני מחבר בין שניהם, והכל טוב ויפה. ברגע שיש שינוי בסנסור, הוא יקרא לכל אלה שמקשיבים לו. אוקיי? אז זה המימוש הקלאסי. אבל זה מצריך אותי להוסיף עוד שני interfaces לרשת, יותר מדי חגיגה, אוקיי? לעומת מקומות אחרים. מה זה מקומות אחרים? אני מסתכל על C-Sharp, וואלה, תעשה event, וזהו, כאילו data member, וזהו. אתה לא ירש מכלום, אתה... כן, צריך להגדיר את ה-delegate. בסדר, אוקיי? אז אני רוצה להתמקד בזה, יש לי את ה-target ויש לי את ה-observer, וזה מה שמעניין אותי, אני לא רוצה אינטרפייסים נוספים, כי אני לא חייב. אנשי C יגידו לי, שלח פוינטר לפונקציה, אוקיי? בצדק. אז בואו אני אנסה לעשות משהו כזה ב-C++, אוקיי? אז הנה מגדיר delegate, שהוא טמפלייט, שבעצם זה function שמחזירה R ולוקחת אוסף של ארגומנטים מסוג T, אוקיי? הסינטקס מאוד נוח, once אתה מתרגל אליו, כאילו זה זורם לך, אתה לא צריך כל הזמן לחפור, אוקיי, איפה ה-pack, ואיך אני עושה לו unpack וכולי, רוב הזמן, ב-80% מהמקרים, ידע מאוד קטן, אתה יכול להגיע איתו די רחוק. אז זה הדליגט שלנו, בסך הכל callback. עכשיו, observable כלשהו,
אני מגדיר כאן את ה-on data, זה כאילו ה-event שלי, אוקיי? ופונקציה attach בסך הכל לוקחת, כאילו, אני מעביר כאן reference לנוחות ה-slideware וכולי, אז לדאוג ל-lifetime וכולי, אתם יודעים איך, יש לכם את הכלים עם smart pointers, whatever. אז לפשטות אני מעביר כאן reference ל-handler, מסוג on data, שזה הדליגט שלנו, פשוט אני שומר אותו בפני, אני כאן לא שומר אותו בסט או בקונטיינר, למען פשטות, וכשאני צריך לידע, בפונקציה stream זו פונקציה שעוברת, ומייצרת נתונים, ואם יש את מי לעדכן, אז בואו נעדכן אותו. פשוט נקרא ל-on data ונשלח לו את ה-e, את האלמנט, אוקיי? אז הנה, אני עושה את זה בלי אינטרפייס. בצורה כזאת, אני יכול לעשות כמה סוגים של איבנטים באותו קלאס, אם זה מעניין. ה-observer בזה יכול לחשוף כמה פונקציות attach, overloaded, אחד attach שמקבלת on data, השנייה מקבלת on error וכיוצא בזה. הנה אובזרבר, האובזרבר הופך להיות די פשוט יחסית, אוקיי? אובזרבר יש לו פונקציה דיספליי, והוא רוצה לעשות watch על האובזרבר, אוקיי? אז הנה, תקח את ה-member function, תייצר מזה באמצעות bind, תייצר את זה את ה-function object, ותשלח אותו לפונקציה attach, אוקיי? או תעשה lambda expression, אוקיי? כאילו, נראה לי שלמדה expression יהיה יותר פשוט אולי, יראה יותר פשוט, אוקיי? אבל מי שכבר השקיע בביינד מלפני 10 שנים, קשה לו לזרוק את זה, את כל הידע הזה לפח, אחרי שהוא אכל הרבה קש כדי ללמוד אותו. האם אפשר לעשות יותר טוב? אתם אומרים לי שכן, אוקיי. ב-C-Sharp יש לנו איבנט, אנחנו יכולים לעשות את זה כמעט זהה, באותה מידה, אוקיי? בגלל פיצ'רים שהוסיפו לשפה, אז זה עכשיו אפשרי. אז הנה הגדרה של event, class event, מתומפלט לפי הארגומנטים של הדליגייט, אוקיי? אז בפנים אני אגדיר on event עם הדליגייט, so using the delegate, ואני מגדיר אופרטור פלוס שווה, באותה מידה אני יכול להגדיר אופרטור מינוס שווה, זה בעצם ה-attach ו-detach שלי, אוקיי? קבל on event ותעשה לו pushback לתוך הקונטיינר. ואני מגדיר אופרטור קריאת פונקציה, Okay, שמקבל argument back, ותעשה איתרציה על כל ההנדלרס, ופשוט תקרא להם אחד אחד, ותשלח להם את הארגומנטים שאתה הגדרת כארגומנטים של ה-event object שלך. אוקיי? Okay? עכשיו, כל מה שאני צריך לעשות זה לקחת observable, ולשים בתוכו event data member. אוקיי? Okay? מה הבעיה? מישהו רואה כאן את הבעיה? יש בעיה. הבעיה פשוטה, היא לא בעיה של C++ מתקדם, היא בעיה של C++ basic אפילו, כן. מישהו מציע? Lifetime זה, לפי ה-slideware, כן, יש בעיות, נכון, ואפשר לפתור את זה בכל מיני שיטות, אוקיי? תעביר weak pointer ותבדוק אותו לפני שאתה מעלה אותו. בצורה כזאת, ה-observable לא גורם להחזיק את האובזרבר בחיים אם הוא לא מעוניין, אוקיי? אם הוא שכח לעשות דיטאץ' למשל. בעיה נוספת. אין? כן, זה כאילו לא נכנס לסלייד. כאילו נעשה אופרטור מינוס שווה ונוריד את זה. עוד הצעות? תחשבו פשוט, לא מורכב מדי. תזכרו את שני הכללים הראשונים, אולי זה יעזור. אתה סוליד. מי יכול לקרוא לפונקציה פלוס שווה במינוס שווה? כל מי שמעוניין לעשות attach detach, וואלה, היא פאבליק, לגיטימי. מי יכול לקרוא לאופרטור קריאת פונקציה? כל אחד, אוקיי? מי אמור שתהיה לו גישה לפונקציה הזאת? רק ה-observable, אוקיי? ועכשיו היא פאבליק, אוקיי? קשה מאוד לעשות את זה בלי פיצ'רים חדשים של C++, אוקיי? אז הפתרון הוא די פשוט. אני אומר, הטמפלט של event יקבל את הטייפ של ה-observable בנוסף ל-argument back, אוקיי? ואז כשאני מגדיר את ה-delegate, כרגיל זה void args back, והאופרטור קריאת פונקציה עכשיו הוא protected,
אבל אני נותן גישה לפונקציה הזאת לקלאס T. אוקיי? בתקנים הקודמים לא יכלנו להגדיר על type parameter כ-friend שלנו. אוקיי? ואפילו היו כל מיני טיעונים בסטנדרט. אחר כך כמובן פתחו את זה. עכשיו אני יכול לעשות את זה בצורה יותר פשוטה. בוא נראה, אני אעבור לקוד, שנייה. יש דילי של 4-5 שניות כנראה. אז יש לי כאן את התשתית שראינו מקודם של ההגדרה של האיבנט, והנה דוגמה של שימוש. קלאס פוינט מגדיר איבנט און מסייג', ככה אני מגדיר אותו. מספיק גדול לפונט? כן, להגדיל. גדל? כן. אז זה כל מה שאני צריך לעשות, להגדיר דאטה ממבר, אוקיי? מסוג איבנט, ואני אומר מי אני, אני הקלאס הזה, וזה הארגומנטים שאני רוצה לשלוח לאיבנט דליגייט. הכל בסדר נראה, כן. אוקיי? ואנחנו רוצים לגרום למשורר הזה להתחיל לשיר, אז כשאני אקבל את הפקודה, אני אעשה איטרציה, ואני אודיע לכל אלה שנרשמו. איך אני מודיע להם? פשוט קורא ל-on message operator קריאת פונקציה, אוקיי? שמוגדר בבייס קלאס שלי, אוקיי? ואני מיידע אותם אחד אחד לפי המילים של המשפט, זה quest custodiet ipsos custodest, הוא כאילו מי ישמור על השומרים, אוקיי? או על הצופים, מי יצפה על הצופים. אז הנה ה-audience, on message plus שווה עם bind, וכמובן אני יכול לעשות את זה לא יודע למה ביטלתי את זה, בלמדה, אוקיי? כשאני אריץ את זה כמובן עם אלוהי הדמו לא התעצבן. אז אתם יכולים לראות ששני החבר'ה האלה קיבלו את החיוויים, אוקיי? אז בצורה די פשוטה יכולנו להמציא מנגנון שפותר לנו design pattern באמצעות כלי די פשוט. שבשפות אחרות זה built-in בשפה. ואיפה שהפיצ'ר built-in בשפה, זה עוזר לי. אני לא צריך לממש את ה-design pattern בעצמי. תחשבו למשל בסקאלה, בסקאלה סינגלטון זה ככה. אתה במקום להגדיר קלאס, אתה מגדיר מה שנקרא object, אוקיי? קיבלת סינגלטון, אוקיי? בג'אווה אין תמיכה בשפה בסינגלטון, אבל יש להם תמיכה מספרינג וכולי. אז פיצ'ר שנמצא בשפה, כמו event ב-C#, אנחנו יכולים לבנות אותו. עכשיו תשפטו, האם אתם בעד C++ או אתם נגנבים מהדשא הירוק שם בגרסת C#, לא יודע, 11. אני אישית אומר C++. שאלות? אוקיי, עכשיו בואו נעבור לדיזיין פאטרן הבא. כמה מכם מכירים פרויקט בעבודה שיש בו סינגלטון? שירים את היד, לא להתבייש. מייק, 10 אצבעות, כן. אוקיי, אז כמעט חצי מהעולם, אוקיי? כמה מכם שמתכננים בפועל באמת ורואים את זה מתבצע, הם רוצים להיפטר מהסינגלטונים האלה? אוקיי, שליש מאלה שהיו לפני בערך. טוב, אז אני עדיין מדבר על סינגלטון. למה אנחנו צריכים סינגלטון? כי אנחנו רוצים, כאילו יש כל כך הרבה דברים שאנחנו מאמצים על הסינגלטון. המושג סינגלטון סובל בעצמו מעבירה על הסינגל ריספונסיביליטי. אוקיי? אתה רוצה קלאס, ואתה רוצה שיהיה לו רק מופע אחד. מה הקלאס עושה? נגיד שהקלאס אחראי על פייל סיסטם. אוקיי?
או על ניהול סוקטס במערכת ההפעלה. ואתה רוצה גם שהוא ינהל את ה-lifetime של עצמו. הנה כבר יש לו שתי responsibilities. אוקיי? זה כבר האווירה. מה גם שסינגלטון, רוב המימושים שבאמת אני ראיתי, תמיד סבלו מבעיה כלשהי. אוקיי? במיוחד בעיות multithreading. חוץ מאשר כאלה שעשו על visual studio. visual studio עשו התחכמו. אוקיי? הם לא מימשו את התקן כמו שצריך, ו... עזרו לה מתכניתים שלהם. אז בואו נראה. סינגלטון, בדרך כלל, אתה אומר, אוקיי, בוא תעשה משתנה גלובלי, מה הבעיה? רק שמשתנה גלובלי אתה לא יכול לעשות מסוג של אובג'קט, אם הקונסטרקטור שלו לא זמין לכל העולם ואשתו. אז כל אחד יכול לעשות עוד מופע ועוד מופע. בדיוק. סינגלטון סקוט מיירס יפתור לנו את הבעיה, אוקיי? בתנאי שאני לא ב-multithreaded, אוקיי? עד C++ 11, אוקיי? או אם אתה נמצא במייקרוסופט, אז הם פתרו את זה, אוקיי? עכשיו, אפשר לממש את הסינגלטון מכל כך הרבה צורות. הצורה הכי פשוטה זה מה שנקרא סקוט מייר סינגלטון, אוקיי? בוא נעשה. כאילו, למה לא משתנה גלובלי? אמרתי, אחד מהדברים שגם מופיע במשתנים גלובליים זה initialization order fiasco, אוקיי? אתה, קשה לך לעקוב, לעשות review לקוד, מי משפיע, מי ניגש וכולי, כאילו משתנה גלובלי, ואומרים שזה קשה לבדיקה, אוקיי? בסדר, הירידה מופיע. מה? לי באופן אישי מופיע מאוד בכל הנושא של סינגלטון, זה דווקא הירידה של... נכון, לפעמים צריך לוותר לא להוריד אותם בכלל. שימשיכו לחיות, פרוסס ירד, יש לי memory leak, עד שהפרוסס יורד. אוקיי? אין שום בעיה. אוקיי? אין שום בעיה. יש גם פתרונות לסדר היציאה עם איזשהו counter ודברים מעניינים, תסבוכת. עד שיש בעיה. מה? שאין בעיה, סבבה, עד שיש בעיה. עד שיש בעיה, אבל יש פתרונות. מורכבים קצת, אבל יש פתרונות. הם היו, הפתרונות האלה, הם באמת, אני לא אדבר עליהם, אבל הפתרונות האלה מסתמכים על undefined behaviors בגרסאות הקודמות של C++. במודרני אפשר לעשות אותם עם well-defined behaviors. אוקיי. אז הנה יש לי כאן קלאס, כמעט סקוט מייר, קלאס precious, אני רוצה רק אחד כזה, למה? כי החלטתי, זה precious, אוקיי? האחרון מסוגו. אז אני אגדיר פונקציה precious שמחזירה לי אותו. והנה הקלאס, הקלאס עצמו עם קונסטרקטור, hopefully private, בלי יכולת להעתיק, אוקיי? או לעשות assignment, באמת להעתיק מספיק נראה לי, ופונקציה מעניינת שהיא הולכת לעשות, היא cast the ring לאנשהו. והמימוש טריוויאלי. אנחנו נותנים לפונקציה precious, הנה סקוט מיירס סינגלטון, תיתן לו גישה, עשית אותו friend, נכון? עשינו אותו friend, אז יש לו גישה לקונסטרקטור, והכל טוב ויפה, אוקיי? קרא לפונקציה, קבל רפרנס, אוקיי? או שנקרא לפרשס נקודה ותמשיך הלאה. שימו לב כאן שאם בעצם לא צריך לאמר על האופרטור נקודה של סטארסטרוק, מה יכול לעשות לנו כאן. עכשיו לפעמים אני לא יכול לעשות את הסינגלטון בצורה כזו. אוקיי? אני לא יכול להשתמש ב... אני נמצא ב-C++17 ואני עדיין לא יכול להשתמש בסקוט מייר סינגלטון. אחלה דבר. למה? כי בתקן של 11 אומרים שהאינישליזיישן של הסטטיק הלוקלי מתרחש בצורה שהיא multithreaded safe. התפקיד של ה-runtime, compiler/runtime, לדאוג לזה. אוקיי? לפני 11, הלאה, אתה, הבעיה שלך, אתה תגן על זה. ואז נולדו כל מיני design patterns איך להתגבר על זה. עכשיו לפעמים אני לא יכול, תחשוב שאני עובד embedded ואני מקמפל ומלנקג' naked, naked כלומר בלי בגדים, בלי C++, בלי stud lib C++, אתה בלי ספרייה סטנדרטית, כי אתה לא מעוניין בווקטור עם השטויות שלו, אוקיי? ואתה לא מעוניין באקספשן של הממורי מנג'ר ודברים נוספים. אז כשאתה כותב embedded, לא מעניין, אתה לא יכול, אוקיי? אתה לא יכול להסתמך על זה, ואז אתה כן צריך ללכת ל... סינגלטון הג'וואי, מה שנקרא. אני קורא לו סינגלטון ג'וואי. אז התבנית הבסיסית היא תבנית כזאת,
קלאס סינגלטון, שוב, מסתירים את הקונסטרקטורים שלו, ואנחנו מספקים פונקציה אחת שהיא סטטיק, מחזירה רפרנס, אוקיי? אני ממש אותה. המימוש מתחיל ככה, זה אותו דבר, אבל עכשיו אני מהפוך אותו, במקום להחזיק כאן דאטה, כאילו לוקל שהוא סטטיק, אני אחזיק פוינטר, אני אתחל אותו בניו, אני אעבוד על האולם ואחזיר לו, למרות שזה אלוקטד להיפ, אני אחזיר אותו כרפרנס, אוקיי? וכמובן, במולטי-ת'רדד אני צריך להגן על זה, אוקיי? אז הנה עם הניו, עושה דירפרנס ומחזיר, ושנייה, אני צריך להגן עליו. להגן עליו יש לי מגוון דרכים, ב-C++ המודרני הדברים האלה הפכו להיות חלק מהשפה. כלומר, יש לי מיוט אקס, יש לי אטומיק וריאבלס, יש לי המון דברים, אוקיי? כן, אבל הוא בספרייה. אם אני נמצא באמבדד, אני לא רוצה את הספרייה. אני מלנקד בלי הסטוד ליפסי. פלוס פלוס. אוקיי? אז הנה ניסיון ראשון לעשות את זה. אני עדיין, זה לא הניסיון האמיתי, כי אני עדיין מסתמך על הספרייה הסטנדרטית. אני אעשה נעילה, ובתוך ה-get instance אני אבדוק. already allocated, סבבה, תחזיר אותו. not yet, תעשה new ותחזיר. כמובן, במקום לעשות in new, אני יכול לקבל creator function בסינגלטון שלי ולקרוא לו ולעשות דברים יותר מורכבים. אבל אני אתמקד כרגע במולטי-threaded safety של הדבר הזה. כל זה מולטי-threaded safe? כן, נכון? האם הוא performant? לא, אוקיי? כי את ההגנה, זה קלאס שמתנהג בשתי פאזות. בפאזה התחלתית שאתה מעלה את המערכת, חשוב לך ההגנה. כי אחד הולך לעשות write, מי שעשה את ה-new, ואחרים הולכים לעשות read, לקבל את הפוינטר לאובייקט, את הרפרנס לאובייקט, להשתמש בו. אחרי שהעדכון הזה נגמר, אלו 99% מהחיים של המערכת, אין צורך בהגנה. אוקיי? אז שוב, יש לי כאן חריגה מאחריות אחת. כאילו, זה כאילו קלאס שעובר מטמורפוזה, הוא משנה את אורו. אוקיי? דאבל צ'ק, אני קודם כל בודק את האינסטנס, אם זה, סליחה שלא כתבתי נל PTR, אם זה עדיין על נל, אז וואלה, לך תנעל, אני הראשון כנראה, ותעשה ניו. אני בודק עוד פעם, כי יש מצב שמישהו הקדים אותי, שנינו בדקנו, ראינו שזה נל, אני עשיתי לוק, הוא עשה לוק, הקדים אותי, אז הוא נכנס, כשהוא יוצא, אני יוצא מהלוק, אני צריך לבדוק, כי הוא כבר עשה. אוקיי? אז יש לי כאן כאילו מסלול מהיר ומסלול איטי. המסלול האיטי קורה בתחילת החיים של המערכת. כולם מגיעים, בודקים, אינסנס שווה נעל, נכנסים ללוק, אחד זוכה, יורד, עושה את הניו, האחרים יוצאים מהלוק, בודקים את האינסטנס, הוא לא נעל anymore, ולכן הוא יוצא מיד עם האובייקט. אלו, זה הרעיון שעומד מאחורי הדאבל צ'ק לוק. אוקיי? כמה זמן החזיק הדאבל צ'ק לוק בשוק, אילו בעבודה האמיתית? מעט חודשים. כמה... אוקיי, למי שלא נפל עליו. ואני לא חושב שהאחרון הדאבל צ'ק לוקים כאילו נעלם מהשוק. אני את האחרון ראיתי בחברה די גדולה לפני 2014. אוקיי? כאילו, זה עובד, והם לא נפלו על זה, לכן זה נשאר בקוד, אוקיי? כמובן שיש כאן בעיה. הבעיה קשורה הייתם בהרצאה של קאשינג, כאילו אתמול, אוקיי? כשיש לי מולטי-פרוססור משין, יש לי יותר מפרוססור אחד, ולכל פרוססור יש את הקאש שלו. אנחנו לא כותבים לתוך memory, אנחנו כותבים לתוך קאש, אז צריך להביא את הקאש ליין, לתוך הקאש, לעדכן אותו, ואז לכתוב אותו בחזרה לזיכרון. אבל יכול להיות לפעמים שאני רוצה לכתוב שני דברים, כמו למשל בקוד הזה. יש כאן כמה כתיבות. הסינגלטון, new, אתה מקצה את זיכרון, אתה הולך לקרוא לקונסטרקטור, שהולך להתחיל data member, זה כתיבות לזיכרון. אוקיי? ויש גם כתיבה משמעותית נוספת, אתה כותב לתוך האינסטנס. אז יש לי אוסף של כתיבות לזיכרון.
מבחינתך, מבחינת הקוד שלך, שאתה כותב אותו ורץ על הקור הזה, הפקודות עוברות בסדר שאתה אמרת, לפי הקוד שלך. קודם כל תעשה קונסטרקטור, אחר כך תכתוב לתוך אינסטנס. מבחינת CPUs אחרים, זה לא מחויב ציות. אוקיי? CPU אחר, יש מצב שהוא יראה שהכתיבה השלישית התרחשה לפני הראשונה. למשל, CPU אחר יכול לראות שאינסטנס עודכן עם הכתובת של הפוינטר לאובייקט, כשהקונסטרקטור עדיין לא סיים לרוץ. ואז כשהוא נכנס, אינסטנס שווה נל, הוא לא שווה נל. אוקיי, תביא את האובייקט, תתחיל להשתמש בו. מה יש לו ביד? אובייקט חצי אפוי, נכון? אז בעיות לוגיקה, בעיות אבטחה וכיוצא בזה. אוקיי? זה האפקט של קאש, כי קאש לא, כאילו, אני כותב לזיכרון, אני לא באמת כותב לזיכרון, אתה כותב לקאש, ואם הקאש ליין לא נמצא אצלך, אז הקאש מחזיק ב-write buffer אצלו את הפקודת כתיבה, מוציא פקודה לממורי להביא את הקאש ליין, בינתיים הסיפור שלך ממשיך לרוץ קדימה, לפקודות הבאות. וכשהקאש ליין הזה יגיע לתוך הקאש הפרטי הזה, הפקודה שנמצאת בבאפר תיכתב, אנחנו כבר כתבנו הרבה דברים אחרים כנראה לקאש, אוקיי? ולכן לכאורה זה יש ריאורדר, לצופה מבחוץ, הוא רואה שהסדר כתיבה התחלף. ולכן הדאבל צ'ק לוק על מולטי פרוססור לא יעבוד. איך פותרים את זה? מתעקשים שכל מה שמהנדסי חומרה חכמים עשו כדי להאיץ את הכתיבה, כלומר אתה כותב לזיכרון, אתה כותב לקאש, חכה, תביא מהקאש ונכתוב עליו, ומתאם תמשיך לרוץ קדימה. זה טריקים מאוד מתוחכמים, אוקיי? אתה צריך לבטל אותם, אתה לא יכול. אתה לא יכול להמשיך קדימה, כל עוד הכתיבות לא יתבצעו בסדר שאתה רצית, כי הסדר כאן חשוב. ואיך אתה עושה את זה? Memory barriers, או memory fences, אוקיי? ואיך אני עושה memory fences? לכל חומרה יש את ה-memory fence שלה, אוקיי? אז זה primitives של GCC, או primitives על ARM, אוקיי? ועל PowerPC זה מצורה אחרת, ולכן עשו די טובה ב-C++ תקן החדש, 11 האמת, לחשוף את זה כחלק מהספרייה הסטנדרטית, אוקיי? ואז אני יכול להשתמש בדברים האלה כדי לעשות את הדאבל צ'ק לוק למשהו שהוא עובד גם במולטי-ת'רדינג. עכשיו, שאלות על הדבר הזה? אוקיי. עכשיו, בוא נגיד שאני רוצה, אני עובד באמבדד, אין לי את הספרייה הסטנדרטית, אז זה לא בעיה, אני יכול לכתוב את האטומיק קלאסיס בעצמי, זה לא קשה. שעה גג כותבים את האטומיק קלאסיס כולם. ואני רוצה לעשות סינגלטון עדיין, יש לי סינגלטון בנטוורקינג, סינגלטון בכל מיני חלקים במערכת ההפעלה. כשקוביד התחיל, הייתי בפרויקט שהייתי צריך לבדוק עבור חברה, וייביליטי של פרויקט אופן סורס, שמממש מערכת הפעלה ב-C++. שאפשר לקחת אותו, זו מערכת הפעלה קטנה, C++, pre-emptive, עם threading, עם דברים נחמדים אפילו ברמת הקרנל, שאין בווינדוס, אבל יש בלינוקס, ועם UI, אני לא צריך QT, יש built-in UI. ואני בודק את הקוד, ומה אני רואה? שכל הסינגלטון, מלא סינגלטון במערכת ההפעלה, כולם multi-thread not safe. אוקיי? ואז אני אומר, אולי, יש לכם race condition כאן, בקרנל, ואני עושה publish, כאילו, ל-issue, ומתחיל לכתוב את התיקון. אוקיי? ואני אומר, אוקיי, אני אחזיק, אני אראה את התשובות שלהם, אולי טעיתי בכל זאת, אולי בכל זאת יהיה end race condition, ולא עשיתי פוש לתיקון. הם היו די זריזים האמת, ומיד עשו תיקון, אז כשבאתי לעשות את הפוש, הם כבר עשו פוש בעצמם. אני אראה לכם קוד ש... אמרתי לי קוד? זה מספיק גדול מאחורה? אוי, כן, שנייה, נצא מפרזנטייט, זה too much.
אוקיי, מקווה שזה מספיק גדול. No. כזה. אז, אני רק נפתח את זה. זה קלאס סינגלטון הוא פיינל. דיליט לכל הדברים שאני לא רוצה אותם. ואני רוצה לאפשר גישה לאינסטנס. זה הפונקציה get instance, היא פונקציה סטטית מן הסתם. שוב, אני מקבל argument pack כ-forward, או כ- לא forward, אני הולך לעשות לה forward, אבל הוא... איך קוראים לזה עכשיו? universal reference? לא, לא, כאילו, אם זה מתומפלט, args, ampersand, ampersand, universal reference? אני מקבל, זה ארגומנטים שאני הולך לשלוח לקונסטרקטור בסופו של דבר, אוקיי? אני הולך להחזיק כאן שני static data members, אחד זה atomic pointer, לא, אני לא משתמש ב-std atomics, אבל אתם יכולים להשתמש ב-std atomics אם אתם רוצים, ויש לי את ה-creation phase. creation phase זה atomic enum, שאני יודע כאילו באיזה פאזה של היצירה אני נמצא. מישהו מנסה לייצר ועדיין לא סיים, מישהו כבר יצר וסיים וכיוצא בזה. אוקיי? אז דבר ראשון, כל הנגיעות בזיכרון צריכות להיות עם memory barrier המתאים, עם memory fence המתאים. אפשר לעשות כל memory barrier, שזה מונע כתיבות, כאילו סידור מחדש של הכתיבה והקריאה, ואפשר לעשות memory barrier שהוא פחות חזק, אוקיי? ב-CPUs שתומכים בזה, כי אתה לא רוצה לבזבז ביצועים סתם. אז בשורה הראשונה אנחנו עושים, אני עושה instance load, זה במקום כאילו הולך לבדוק אם זה הפוינטר או נל. אני עושה load עם order acquire, לא full barrier, לא צריך. בודק את זה, אם זה לא נל סבבה, תחזיר reference. השורה הזאת. אם לא, אז אנחנו צריכים כנראה להתחרות, מי הולך לייצר את זה, כנראה כמה threadים הולכים להגיע בפאזה הראשונה. אוקיי? ועל creation phase אני עושה compare exchange strong עם memory order acquire release. אוקיי? לראות, אני מנסה לשים שם creating, אוקיי? ולקבל את מה שהיה שם. בצורה אטומית, אחד הולך לזכות, אחד מהthreadים הולך להצליח לעשות את זה. השני הולך להיכשל. כאילו, כל האחרים הולכים להיכשל. אז אם מגיעים חמישה threadים על ההתחלה, אחד הולך להצליח ב-exchange, האחרים הולכים להיכנס ל-else. ומה הם צריכים לעשות? להמתין עד שהראשון יסיים לייצר את האובייקט, hopefully. איך אני ממתין? אני לא אעשה sleep, אני בקרנל, אני גם לא מעוניין לרדת מה-CPU, אוקיי? כי תהליך היצירה אמור להיות די מהיר. אז יש primitives, וואלה, לא בדקתי אם ה-primitives האלה חשופים באטומיק של C++ 17, אבל אני רוצה להוריד את התדר של ה-CPU, שיצרוך פחות חשמל, שיעבוד לאט, כי אני בעצם ב-busy loop כלשהו, busy wait, אני ממתין, אוקיי? אז זה על אינטל, לעשות pause, אוקיי? יש פקודות מקבילות ל-ARM, ל-PowerPC ולמעבדים אחרים. פשוט ה-CPU יצרוך פחות חשמל, ו-busy wait הוא לא טוב, אבל לפחות אנחנו לא נבזבז משאבים. ומתי אני ממתין, אני בודק בוויל אם עברתי את הפאזה, כבר יש יצרה של אובייקט. אם יש יצרה של אובייקט, יופי. אני יוצא, עושה לוד ומחזיר את זה. אני מסתמך על הראשון. וכמובן, הראשון, אחרי שהוא מסיים לעשות את ה-creation שלו, את ה-creation הוא עושה דרך איזשהו creator template, שבסך הכל דרך לקרוא לקונסטרקטור או לפונקציה אחרת, עושה forward של כל הארגומנטים, ו-once יש לי את ה-instance, אני עושה לו store לתוך ה-static member ב-order release וגם עושה את המעדכן את ה-phase. כמובן אפשר לעשות את זה יותר מתוחכם, לשחק עם ה-memory barriers בצורה יותר fine-tuned. האם צריך שניים או מספיק אחד בפאזה הזאת שעשיתי עכשיו, אוקיי? זה עדיין דמי קוד, זה לא הקוד האמיתי. גם ה-weight בתוך הלולה הוא לא כזה בדיוק. אפשר לעשות דברים יותר מתוחכמים שיהיו יותר performant. אבל זה מה שצריך לעשות, אם אני צריך סינגלטון ואין לי את ה-C++ runtime, זה מה שיש לי. איך אני מבחינת זמני?
10 דקות. אוקיי. אז בואו נעשה ככה. אני אציג לכם עוד רעיון. איך מגינים על פונקציה בקלאס של ג'אווה? Synchronized. כן? אתה אומר שהפונקציה היא synchronized. המצאה גאונית, נכון? לא. מה הבעיה בהכרזה כזאת? כאילו, אני יכול לעלות כאן ג'אווה, או פשוט לכתוב כאן בתוך C. יש לי קלאס F, ואני אומר synchronized, synchronized. void f ונעשה אותה פאבליק גם שיהיה מה הבעיה עם הפונקציה? זה keyword, זה keyword בג'אווה מימים ימימה, אוקיי? ואם שני פרדים קוראים לפונקציה הזאת, הראשון זוכה, לוקח את הנעילה, נכנס, השני חכה, כאילו תחשוב מיוטקס, עד שהראשון יוצא ואז משחררים את המיוטקס. יש לזה יתרון, לא משנה איך הראשון יצא, יצא כדרך הטבע, עשה return או יצא עם exception, הלוק ישתחרר, אוקיי? ואז השני יוכל להיכנס. נראה נחמד, אבל נראה חצי אפוי גם. איזה אווירה עשו החבר'ה כאן בדיזיין? שסקופ של הפונקציה הוא לוק. זה מה שאתה רוצה, אתה רוצה שכל הסקופ יהיה לוק. אתה רוצה שהפונקציה כולה תהיה בלוק, אוקיי? יש לך לוק אחד לכל הפונקציה, יש לך... הגיוני, יש לך סטאק, אתה עושה פוש ופופ מהסטאק, אתה רוצה שזה אותה נעילה, הגיוני. אחרת אתה אומר לי שהקלאס עושה שני דברים שונים, צריך שני מנעולים, אני אגיד לך תפצל את הקלאס. למען הטיעון אני אגיד לך תפצל את הקלאס. יש כאן משהו יותר בעייתי, יותר בסיסי. תזכרו את שני הכללים הראשונים. אוקיי, זה צריך ידע בג'אווה. לכמה אנשים יש ידע בג'אווה? למה? פחות מ10 אנשים. אוקיי? טוב, אז בג'אווה, כשאני אומר synchronized, כמו שאמרת, יש לכל אובייקט, יש מנעול אחד. אובייקט עצמו. כן, אוקיי? ועד כשאני אומר synchronized, לוקח את המנעול הזה. מי עוד יכול לקח את המנעול של האובייקט? פונקציה אחרת שנמצאת במקום אחר, שיש לה גישה, יש לה רפרנס לאובייקט הזה. אוקיי? אז יש כאן אובייקט, אני מחזיק עליו רפרנס, אוקיי? אתה גם מחזיק רפרנס, אתה בא אני בפניך עושה סינקרונייז על האובייקט, אוקיי? שמתי אותך עכשיו, אתה לא יכול לקרוא לפונקציה סינקרונייז. כי הלוק, זה כאילו שהלוק הוא פאבליק, אוקיי? אז זה הבעיה. הלוק נחשף על אובייקט, נכון, כן, כן. לכל אובייקט יש מוניטור, מה שנקרא, וכל אחד שיש לו רפרנס לאובייקט יכול לעשות עליו synchronized, סוגריים, אובייקט, והנה נעלתי את האובייקט. וזה בדיוק אותו מנעול שהסינקרונייז על כל הפונקציה עושה. כאילו, תחשוב ככה, זה במקום לעשות את זה ככה, בג'אווה אתה אומר synchronized על this. אוקיי? Okay? ואז יש לך סקופ, תכתוב מה שבא לך, ואם אתה רוצה רק חלק מהסקופ של הפונקציה וכולי. אוקיי? Okay? אז הוא סובל. יש לנו את זה עם כל מיני גארדין שאנחנו מייצרים, הרי היה, אתה חושב טוב בסקופ. ברור, אתה חושב שאני מקנה בג'אווה? לא, אני לא מקנה בג'אווה. אני רק מציג את זה, הוא אומר שזה אחלה פיצ'ר בשפה, אבל מגיע עם תעשה ואל תעשה. אל תשתמש בזה כאילו בגרסה הקודמת. אתה רוצה? תעשה, לא synchronize על this, תגדיר עוד אובייקט, אוקיי? נגיד, סתם אובייקט. אובייקט לוק, ותאתחל אותו ותעשה עליו, וזה private שלך. אז זה הופך להיות המיוטקס שלך. כן, כן. אוקיי? אתה תאתחל אותו, תשים אותו private והכל סבבה. למה? לא, לא, לא. אני לא עובר למיוטקס רגיל. שנייה, אני לא עובר, שמתי שם אובייקט. משתמש אובייקט. עוד אובייקט אחר, כן. כן, כן. שנייה, אני אחזור לאיפה שהייתי.
אוקיי. אני רוצה אותו אפקט ב-C++, אז כמו שאמרת, יש לי את הלוג גארדים, נכון? בואו אני אציג לכם מה אני הולך לעשות. כאילו, מבחינת שימוש. יש לי כאן קאונטר, עושה אפ דאון, אוקיי? רק שתכירו את הנפשות הפועלות. Not fancy thing, לא multithreaded safe. אני רוצה להפוך אותו למוגן, אוקיי? אז אילון לא הגדרת את זה על הפונקציה, אני מגדיר שכל הפונקציה של הקלאס יהיו סינקרונייז על אותו לוק, אז הוא אומר, אוקיי, יש לי את ה-synchronized counter. יש לי counter שהוא ונילה, לא multithreaded safe, אני רוצה להפוך אותו לסינקרונייז. ומאתחיל אותו כמובן עם הקונסטרקטור של הקאונטר. תתעלמו מ-safe queue, יש לי כאן כמה threadים שהולכים להשתמש ב-synchronized counter, פשוט לעשות עליו כמה פעמים up ו-down. ואחרי שאני אעשה join, אני אגש ל-synchronized counter value, זה כאילו, אני לא רוצה לגשת ל-value שנמצא על ה-synchronized object, אני רוצה לגשת ל-value של ה-counter, אוקיי? אז יצרתי כאן כאילו adapter, אוקיי? שמגן כל גישה ל-up ול-down תהיה מוגנת עכשיו, אוקיי? כאילו, הפונקציה u ופונקציה d זה מה שהן עושות. אוקיי? ניגשות לפונקציה down ולפונקציה push. כאילו, push לא מעניין את האמת, זה לתוך קיו אחר. אוקיי? זה ל-down, זה ל-up, הקאונטר שלי לא מסונכן, והאדפטר שה-synchronized הפך אותו למוגן ב-multithread safe. איך עושים את זה? אז יש כאן כמה חלקים. ברור שזה טמפלייט, רק שאתה לא צריך לעשות כאן meta-programming כזה... מגיה שחורה הייתי אומר, אז זה מתחיל ככה. מתחיל מ-auto-lock wrapper. auto-lock wrapper יורש privately מ-lock guard. אוקיי? lock guard יודע לעשות נעילה, זה RAI. אוקיי? ואני מטומפלט על, על שני דברים. אחד זה על המיוטקס. כאילו על המוניטור, זה by default כך מיוטקס, אתה רוצה משהו אחר, כך משהו אחר. צריך להתקן את זה לקונספט ולהגיד, אוקיי, איזה דברים אחרים אתה יכול לקחת. אוקיי? אז קונסטרקטור קבל, ואני מבטל כמה דברים, ואני עושה overload לאופרטור חץ. אוקיי? כדי לגשת לאובייקט העטוף בפנים. אם אני אוכל לעשות overload לאופרטור נקודה, אז הסינטקס יהיה עוד יותר מגניב, אתה תגיד אוקיי, synchronized counter נקודה במקום חץ ולהגיע ל-value, אוקיי? הנה ה-synchronized, ה-synchronized template, מטומפלט על סוג ה-lock שאנחנו רוצים, default על mutex, על סוג ה-guard, אם אני רוצה להחליף אותו, זה ה-guard ה-auto-lock wrapper, בקונסטרקטור, קח חבילה של pack של arguments ותעשה forward לתוך הטארגט שלי, שזה בעצם תקרא לקונסטרקציה של העטוף. זה אומר שכאילו אם אני מייצר בג'אווה שני אובייקטים שהם סינקרונייז. וואו, אוקיי. אני יצרתי כאן דדלוק, כי שני משתמשים באותו מיוטקס, בתכלס הם... לא, לא, שני אובייקטים שונים? לא. אלא? של הג'אווה? לא, של הסינקרונייז. של הסינקרונייז, אוקיי. לא, כאילו, יודעים אותי שעדיין חושב על הג'אווה, כן. לא, אני מנסה להבין מה קורה פה. אבל זה לא ג'אווה, כן? בוא נבנה את זה לאט לאט, אוקיי? כל מה שזה עושה, שים לב, הפעולה כאן שנעשה זה RAI. מתי אני נועל? מה לוק גארד עושה כשהוא מקבל מיוטקס? בקונסטרקציות הנועל בדיסטרקציות. יופי, אז בשורה הזאת יש נעילה, נכון? ויש לי עטיפה, כאילו, נכון שאני עושה כאן שני דברים, זה אילוץ. ואני חושף
את האובייקט. ואתה שומר רק את האינסטנס R, נכון? כאילו בפרייבט שלך? אני שומר את שניהם, תראה, אני יורש מהלוג גארד. הלוג גארד ישמור אותו, כן. אוקיי? טוב, סינכרונייזד. סינכרונייזד מקבל ארגומנטים כדי להתחיל את האובייקט שאתה רוצה לעטוף. זה הטארגט שלי. אני עוטף אותו. ויש לי כאן אופרטור חץ. אופרטור חץ הולך להחזיר לי אוטו-לוק ראפר. אוקיי? עכשיו, אוטו-לוק ראפר הולך לנעול. אוקיי? ולכן מישהו אחר שמנסה לגשת דרך האופרטור חץ ייחסם בגלל המיוטקס. אוקיי? עכשיו, אתם בטח מכירים שאם... זה לא מעניין לדיון שלנו עם ה-waitable הזה. רק שנייה. בואו נלך למיין. אז מה קורה כשאני עושה את זה למשל? את SC value. SC הוא ה-synchronized counter. אז בפנים יש אובייקט, עטוף. וכשאני ניגש באופרטור חץ, מה האופרטור חץ מחזיר לי? אוטו ראפר. אוקיי? זה האופרטור חץ של ה-synchronized, כי האובייקט SC הוא synchronized. אוקיי? והאובייקט synchronized אופרטור חץ מחזיר לי ראפר, והראפר בקונסטרקטור מה עושה? נועל, אוקיי? עכשיו, על האובייקט שחזר, על אוטו-לוק ראפר, יש עוד פעם אופרטור חץ, אוקיי? ולכן הקומפיילר יקרא לאופרטור חץ פעם שנייה, על האוטו-לוק ראפר. זה תכונה מיוחדת של אופרטור חץ. כשקומפיילר קורא לאופרטור חץ, כאילו יש לו חץ, וואי, יש אופרטור, יאללה, נפעיל אותו. אם האופרטור החזיר אובייקט, הנה, יש לך את האובייקט, אבל אם האופרטור החזיר אובייקט שיש עליו גם אופרטור חץ, הוא יפעיל אופרטור חץ עוד פעם. כן? ואם זה יחזיר לו עוד משהו שעליו אופרטור חץ אוברלוד, אז הוא יעשה עוד פעם. כלומר, אתה חושב שאתה הפעלת כאן אופרטור חץ פעם אחת, אבל בפועל יש כאן שני אופרטור חץ. החץ הראשון מחזיר לי את הראפר, אפקט עשה נעילה, אוקיי? החץ השני בעצם אפשר לי גישה לאובייקט העטוף, שהוא כבר מוגן, כי עברתי בחץ הראשון, עברתי נעילה בלוק גארד, אוקיי? ומפעיל את הפונקציה, value, אז היא synchronized, מוגנת. כשאני מגיע לנקודה פסיק בסוף, אז עכשיו מתחיל, אני הורס את הלוק ראפר, הלוק ראפר קורא לדיסטרקטור של הבייס שלו, של הלוק גארד, ואז הוא משחרר את הנעילה. מה קורה אם הייתי מפעיל על SC נקודה אופרטור חץ? מה חוזר לי? SC אופרטור חץ. זה מחזיר לך... זה לא עובד כאן? לא. wishful thinking. אני אעשה... זה מחזיר לך את הלוק ראפר, אוקיי? רואים את זה? לוק ראפר. ואז הוא מפעיל עוד פעם את החץ על הלוק ראפר ומקבל את האובייקט האמיתי ומפעיל עליו את הפונקציה value. קיצור, מה שאני ניסיתי להציג לכם, שבעזרת כלים, זה חלק, רק חלק מהכלים של C++ מודרני, אני יכול לשכלל את השיטה של שכתוב ה-design patterns בצורה שהיא פחות סרמוני, אוקיי? אני יכול להכין תשתיות שהן פשוטות, אוקיי? ואנשים יוכלו להשתמש בזה כדי לעשות קוד שהוא יותר נקי, אוקיי? בצורה די פשוטה, בלי הצורך דווקא ללכת על הורשה ואינטרפייסס, כמובן שעדיין זה לגיטימי. אבל איפה שאני לא צריך, אני וואלה לא אשתמש בזה. לא צריך הורשות ולא צריך את כל ה... כאילו לתכנת מונוקלצ'ר באובג'קט אוריינטד זה לא מספיק טוב. ואנחנו ב-C++ בעולם יותר טוב משפות אחרות, אני חושב, כי אתה יכול להחליט כמה ביצועים אתה רוצה, כמה אתה סוחט את ה-CPU, אוקיי? במקומות שזה רלוונטי. אתה יכול לרדת ל-memory fences עם הבחנה בין acquire ל-release, ואתה יכול להגיד, לא אכפת לי, אני עובד עם רשימה מקושרת, אוקיי? ו-C++ היום היא שפה שהיא גם object-oriented עדיין תואמת ל-C בחלק מהמקרים, כאילו זה לא בדיוק, אבל...
ואני יכול לכתוב functional programming, ואני יכול לכתוב generic programming, והשילוב של כל אלה ביחד הוא שילוב די קטלני, לדעתי. אוקיי? אז זהו, אני מודה לכם, סיימתי, נכון? התחרקתי מהזמן? תודה לכם. תודה.